أي مشروك ما شنفته أي مشروك أي مشروك أتعبه وخير شويته كانوا كتابنا أبل خبرت عن بوراته بسات يامر أز أبا شلا أمر عليه שממנו יש לה לחץ. הוא אמר שבסוף ימר בדוקן היה מרוצה, עשה אבא שלו שולי. אבא שלי בבאוסר הביא לאבא שלו שולי אצל הפשעי, הביא לו סיפור רבן, הוא למד את סיפור רבן. אני אגיד לך, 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 אני רוצה לראות אותו. טוב, אני אדבר, אני אומר לך. התחלק. Mm-hmm.
תעבור עליי, מה הוא נשאר? מה אתה מדבר? אני בנקאי, אני אסיות, אני אסיות, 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 אבל איך אסיות? מה זה? לא, אני מבייסתי להיות. אמרתי, לא, מי עשה לך ארטיקון? אתה לא מבין. לא, מאמי, איך יש לך עזור כל כולנו? ומה כזה נגיד אותי להיות עליה? אז הוא היה עוד, נתתי להם לך. הוא פעם שהוא ראה את זה, מה עשית? מה? מדוע עשית ככה? אני לא יכול לבנוע. הוא נתן לי עדות, הוא נתן לי חדיגה. אני גילת לבוא. כן. נטבריה, לפעמים זה היה חדיגה. אבל מחר זאת יש להם, עוד פעם, עוד פעם, אולי ילדים אותי, קודם כל, נתתי מטבריה לחנוכה, אני נתתי עיר לעבוד את זה. אני אשתור משהו. אתה לא מבין
אבא לא אימא, זקנה גדולה, אבא לא אימא. ואני הלכתי איתו, והאימא אומרת להגיד, אפילו מתי התראה לה, אמרתי לך, הוא הולך, הסוכן, הכי ראשי בירושלים, שצרה לי. ואליץ, הסוכן, אמר לו, אני לא ראיתי בכל מיני חיי, נאמן כזה, איש, זה אני צעיר. נאמנות כזה, נאמנות כזה, אז הוא אומר, בסדר שלי, אבל אתה לא, עשו לכם, אחי, הראשי, שאני לא שבאל, אני לא מצאתי לבודנות. כך הוא לא, הוא לא רבועה, הוא לא אישה, ילדים. השכן שלי, ישרים, אני עד אותו אדיר. וכשראה איתי, הוא שמח, ושחק, ושחק משהו לא זומן, שלהלמנים אותו על זה. תחי החמייסים. הוא אומר לו, לא עושה בשמוע. מה? והוא, אני עשיתי, אני אמרתי בכל לב, והוא שמע על זה, הוא עשה, אני רוצה למות. אז הוא, כאילו, הוא רוצה לקבל את זה. היא התחילה, אוקיי, עוד זה כבר, כבר. יחד. זאת אומרת, ברוך, הוא סיפר לאהרן פץ, לכולם, בראש השונה, בירושלים. הוא בא גם כן, והוא סיפר להם, מה עשיתי, מה שעשיתי. ניסים, איך הוא בא איתי, את פריה. ואיזי אמר לי, מה נעשה? אין לי לחם של הילדים, ולכן נגיד לו. הוא היה אצלי גם רב, יחר ושתה. ולא לרפואה, רפואה כזה, כאילו יחיד בנו. שמואל ברוך, הוא הולך מצב, כל העניין של הלפדור. אני חשבתי, אין מה לדבר. הוא אמר לי, לך ממני, לך ממני. לא רוצים לשמוע, מה זה? הוא אומר לי, תאי. אבל אני לא ידעתי אותו, ודיברתי איתו.
והוא התחיל... לקבל. הוא התחיל להאמין גם לזה שאין לו כבר. זה לא הייתה אותו דבר, הוא בסדר קיבל כבר. הוא מפורסם בסריה. ברוך, ברוך זה. הוא היה שכן שלי, על יד טורנירה, מול טורנירה. הוא היה ליטאי, כשראה אותי, הוא שחק, הוא רץ ושחק, איך מאוד, איך נעשו דבר כזה? אני לא מסבך וזמאות, כמה עולם. אני יצאתי על המפרסת, ראיתי נפטר, נבלתי מאוד. התחלתי לדבר עם הנפטר, מה זה איתך? הוא אמר לי, אל תדבר איתי, אתה בטח הולד לעזור לי, נחמקמני. אני מחכה בכל רגע, בואי תהיה נשמה רגע, מה אתה רוצה ממני? אני לא יודע, זה כאלה כאלה לי, איזי לצעריה, נחנת לצעריה, ושמונו לברוך, חוץ ראי כבר ידע שאני הבאתי ראי ברוך הוא ראה את רבי סרואל? הוא הכיר את רבי סרואל? עכשיו אינני יודע אם הוא חד לא, הוא אינני יודע איך הוא גר אבל זה היה אחרי שרבי סרואל אבל הוא אומר אולי רפואה הוא לא נגע תחון פצוטה, כלום, כלום, הוא לא נאמן כזה, אז אני אתאמר, אני צריך איש כזה. הוא רעת, הוא רעת אותו, הסכן הראשי מירושלים. ברוך הכיר את רבי סרואל קרדונר? ברוך. הוא הכיר את רבי סרואל קרדונר? הוא ראה את רבי סרואל? לא, לא, אני סיפרתי לו. אני סיפרתי לו. הוא לא הכיר אותו. סיימן. סיימן. כי יש לו יפוע. אני לא הבטחתי לו. אמרתי לו, אולי? כן. הוא קיבל את הדור שלי. והוא השתעשע בהם, והוא נעשה ממש. הוא ראה כל הקורת שיש לי בטבריה. אבל הוא לכל דומיו היה בכל... הוא אמר לו קודם תפילות הרבה, איתאי. והוא אמין ברבנים על איתאים. כן. אוי אוי. טוב, שאני מספר את זה, הרבונם, שישאר בו מורדו. אינני יודע אם הוא כך, אם אני מתאו הוא כך. הוא מתחתן, עשה שידוך טוב, וכל לו בנים. אם לא, אתה נסע טובה, אז עשו את זה נרגלי לי לנהלית. כשהוא, אני באתי לירושלים,
והאבוידי, הוא היה משחק גדול בינינו. אני הבאתי לזה היה נפטר, והיא חייה בזה. זה היה. תחייה חמאסי. הוא עוד ליטאי, אני רכבתי איתו בבית שלי. זה עוד המס נורא, שאני לא אמרתי שהוא יתרצה לשמוע. לך, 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 אני רואה שלא מאוד פעזור את זה. אני מסתכל בכל רגע, לא הייתי הנשמה, לך ממני. הסוחר של אליק אמר לו לאליק, איש נאמן כזה לא ראיתי בחיי. אז הוא אמר, אני צריך איש כזה. הוא לקח אותו. הנפטר הזה עוד לא רפואה שלמה. איך, מה זה הדבר הזה? הוא שאל אותי, יש לך דרגים? עצת יש לך דרגות. אז הוא שמע, הוא הולך. הוא בא איתי לצריה. כאן משנינו, זה שבת קודש, כל הלילה, הקדנו, זמרנו. זה היה שבת שמח. והוא היה כל כך מסור לי, הדברים שדברתי עמו, נחמסו לו, ויעשו פעולות. רק אני זוכר ששמאלו הורה ברוך. יש פוחר? הוא בא אחד, אמר לי, תן לי לחם, אני צריך לחם. אז הוא אומר, אני דג מלוח. מה, אני רוצה לחם, לא דג מלוח. כן, לחם, טוב, הוא הלך, זה ניצוקר. הוא שקר. לא יודע מה זה, מה זה. אני הכרתי אותו ואת אשתו ואת בניו. מה היה המשפחה שלו? אני לא זוכר, אני יודע רק ברוך. גם ברוך. שם הנפטר, אוי ברוך. אני אמרתי, מדוע אתה כל כך ברצות? לך ממני, אני מחכה בכל רגע למות, מה אתה רוצה ממני? לך. את ספרה אותי אצלו
שאין איך הגיעים את זה. כל זה היה יירו הקדש טוב. הוא היה ממש כמו נסתר. אני שומע את זה. והוא היה גיבור וחזר מאוד רבינו. ושמע וכל המתנגל וכל זה היה, כן, אז כל זה ידעו שאני הבאתי עוד חסיד כל זה, כל זה היה, אני רצו, הבאתי עוד אחד. ועולם מחכה, מספר מתי יגרו מלך נורס. אין לו את זה. ואני אמרתי לו, אני יודע מצדיק שיהיה לך רפואה. הוא קיבל את זה, הנה נעשה את זה. אז שהראיתי אותו בטבריה, אבא שלו. סנקדס. הוא עשה אלומות, אני נרגיע אותו. אמא,
זקנה גדולה, עם תמר בה, אימא, מה, הוא נתן לה כמה שירות, הוא מגיע לדיק, התחנונים, עזוב אותי, מה אתה רואה את זה ממני? אני משתתי בכל רגע שאולי שאני שמע ואתה לא נותן לי את זה. אמרתי לו, אני יודע מצדי קדוש כזה שיהיה הרפואה. אני אמרתי בכל רגע, נכנס לי בו. אבל צייג, כי הקומוניזם הלכו כולם לקבר, לא נוצר אחד מהם. איפה הם? זה אומן, רבי נקודיש, הוא מגומן, וחורו אולו נחורו לבו. No.